ערב טוב לכל עם ישראל. פה אני נותן סרטון איך מכינים מטית זום. בשפה שלנו מטית זום זה אצל קבוצות שונות בעדת תימן. תראו, קף קדושה של קמח עד גבי האש של תחכי רגע, אחד כוס מים, כפית מלח, מיץ לימון, 25 גרם מרגרינה, שתי כפות גבינה וזעתר. פה חסר עוד משהו, אני חושב. יש חריף? כן. יש גם חריף. הנה, פה הקמח, פה הסיר עם החוות הקטן. אני רואה פה, מה זה פה? גבינה. גבינה לבנה, סקי 5%, ומה זה? אשל. מה זה, מנה אחת או שתי מנות זה? מנה אחת. זה מנה אחת. כפית, כף אחת של קמח? כן. מערבבת את זה תוך מה שנשאר מהאשל שם, אה? מוסיפה מים בתוך הגביע של האשל, כך גם מנקים את השאריות. גביע אחד מילט. כן. שלא יהיו גושים. כפית מלח. כן. זהו. לימון. הנה, על האש קטנה. מה זה? חמא, לא מרגרינה. יותר בריא. יותר בריא, אומרת חמא ולא מרגרינה. זה היא קובעת לי מה בריא בשבילי. רוצה להגיד לכם עכשיו, יום כיפור עבר. בדרך כלל מוצאת כיפור אנחנו אוכלים קצת זום. ואנשים ביקשו איך להכין את הזום, זו הזדמנות. פה החמאה צריכה להיות נמסה. אני האמת לא מומחה, אבל היא כבר מבינה בזה. פה כבר החמאה נמסה, זה כבר חם, מוכן. בשלב הזה אבקת פלפל חריף, פלפל אדום יבש גרוס, זה נותן טעם סופי, טעם גן עדן. מפה לצלחת, ואני אראה לכם גם.
פה יש פיטה שאנחנו מכינים ביום שישי, זה מצוין בשביל זה. פה חתכתי מהפיטות, צפצוט, מערבב, טוב טוב, שהכל יהיה טבול. באותה הזדמנות אני רוצה להראות לכם משקה שאני מכין. המשקה הזה קוראים לו קומזיץ. אנחנו קוראים לו ככה כבר הרבה שנים. חצי כוס מיץ וחצי כוס קולה. שופכים, מוזגים, וזה טעם החיים, חברים. תנסו את זה. אני רוצה לומר לכם, אין לאף אחד מה שיש לי. אין לאף אחד מה שיש לי. לי יש אישה מיוחדת. היא צמה גם כן כמוני. עזרה בטיפול בנכדים. דאגה לי לכל דבר. בלפני הצום, אוכל, הכל. והנה אחרי הצום, תורחת ומכינה. והנה הביאה לי גם חתיכת דלת. עבר הדלת הזאת, טעם גן עדן. תראו גרגירים של אדום, זה פלפל חריף. בלי זה, אין חיים. אז שיהיה לכם, איך אומרים אצלנו, תבוסורו במחילוס, להוב וחפורו. כל טוב.